ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים להרצאה נוספת בנושא של היסטוריה של חבל עזה, פסות מדרשת ראשית ירושלים ומרכז מורשת גוש קטיף. היום אנחנו נדבר מה היה יחס ההנהגה הישראלית לחבל עזה ממלחמת העצמאות, תקופת מלחמת העצמאות, עד אחרי מבצע סיני, כולל מבצע סיני, מה היו המהלכים שהובלו אז. נגיע לכ"ט בנובמבר, 29 בנובמבר 1947. ההחלטה המפורסמת של האום על חלוקת ארץ ישראל לשתי מדינות, מדינה יהודית ומדינה ערבית. השטח, הצבע החום מתאר את המדינה הערבית, ואפשר לראות שמה שלימים, עזה עדיין לא היה, מה שתוך כמה זמן יהיה רצועת עזה, כולו בעצם חלק מהמדינה הערבית על פי החלטת האום. העיר עזה אמורה להיות בשטח המדינה הערבית, כמו באר שבע, כמו אשקלון, כמו אשדוד, כמו לוד, כמו רמלה, כמו נהריה, שהיא בכלל עיר יהודית במקור. דוד בן גוריון מקבל, ההנהגה הישראלית מקבלת כמובן את החלטת האום, בלי לקבל את המפה שלה. בהכרזת המדינה, בן גוריון בכוונה לא מזכיר את נושא הגבולות. כי הוא אומר, יש ההחלטה, אנחנו מקבלים מדינה, גבולות זה כבר עניין של, שיכולים להשתנות במהלך כזה או אחר, או במלחמה או בהסכם מדיני, ולכן אין הסכמה ישראלית, אין קביעה לקבלת הגבולות, ואנחנו יודעים אחר כך במלחמת השחרור, שהגבולות האלה כמובן השתנו. בתפיסה של בן גוריון, מאוד מעניינת, ארץ ישראל, הגבולות של ארץ ישראל, הם הגבולות המנדטוריים, גבול המנדט הבריטי, שהגבולות הם הגבולות הבינלאומיים, זה הגבולות שנקבעו בהסכמים מדיניים בראשית המאה, הסכמים כאלה או אחרים, שקבעו את המפה, שאתם יכולים לראות אותה כאן, את מה שמכונה כאן פלסטינה היהודית, שהגבול בין ארץ ישראל למצרים, זה הגבול של רפיח אילת, רפיח טאבה, בעצם מה שגם היום הוא גבול ישראל-מצרים, זאת התפיסה של בן גוריון, והיא באה לידי ביטוי אולי דווקא באופן שלילי במבצע חורב, כאשר צה"ל במבצע חורב חוצה את הגבול, וכוחות חטיבת הנגב נעים, אנשי הפלמ"ח, לכיוון אבו עגלה, ומאבו עגלה לכיוון אל עריש, בן גוריון גם אחרי לחץ בינלאומי שהוא מקבל בעיקר מהבריטים, נותן להם הנחיה חד משמעית, לסקת בחזרה לגבול הבינלאומי. הוא מרגיש את מפקד החזית יגאל אלון, יגאל אלון מנסה לשכנע את בן גוריון שלא לבצע את ההחלטה הזאת, בין היתר הוא אומר שכרגע כוחות צה"ל נמצאים במקומות שאני סימנתי באדום, הם מחתרים את הכוח המצרי שנמצא באזור עזה, ולכן אפשר לחתר אותו, ואם אנחנו נסוגים מהמרחב הזה שאנחנו נמצאים פה עכשיו, ואיפה שמתי את העכבר, אז אנחנו מבטרים על הצלחה צבאית מאוד מאוד גדולה ושל הכיתור של הכוח המצרי שנמצא כאן, אבל מגיון לא מקבל את עמדתו ונותן הוראה חד משמעית לסגת בחזרה לשטח, לקו הזה, לקו הגבול הבינלאומי, ובסופו של ההחלטה מתבצעת. אחרי הסכם הפסקת האש, עוד מעט נגיע לגבולות שהם יצרו, יש שיחות שנה אחרי מלחמת ערב יום העצמאות הראשון של מדינת ישראל, ד' באייר, 3 במאי, מתכנסת ממשלת ישראל לדיון בנושא שמציעים להם, הגיעה איזו הצעה שאומרת שהמצרים מוכנים במסגרת הסכם מדיני או הסכם השלום להעביר את כל רצועת עזה, אז כבר התהוותה רצועת עזה, להעביר אותה לשליטה ישראלית עם כל האוכלוסייה שלה. ובואו נראה את הפרוטוקול, צילום של הפרוטוקול המקורי, אותה ישיבה, שכמובן היום כבר מותר לפרסום, אז עוד היה סודי. שר התחבורה, דוד רמז, שואל את שר החוץ משה שרת, מה האמת בידיעה שכאילו הציעו לנו לקבל את עזה על 150 אלף הערבים שבה, ושאנו סירבנו לקבלה? משה שרת אומר לו, אתמול קיבלתי מברק מדוקטור איתן, ולטר איתן היה נציג ישראלי, המבחיר משרד החוץ, היה הנציג הישראלי לאותן שיחות,
בין השאר הייתה השאלה הבאה, מה תהיה עמדתנו אם יוציאו לנו את עזה על ערבייה? שואל אותו שר האוצר, אליעזר קפלן, מהי תשובתך? משה שרת אומר, נטייתי שלילית, נדון על זה. ואז אומר ראש ממשלה דוד בן גוריון, אילו היו מציעים לנו, הייתי מקבל זאת. אם נקבל את עזה, נקבל גם את הערבים שבה. עכשיו תמינו, עזה, כפי שראיתם, 150 אלף ערבים, מחציתם ערבים עזתים מקוריים שהיו שם עוד לפני מלחמת העצמאות, מחציתם פליטים שרק התחילו אז להימלט, נמלטו מיד אחרי המלחמה מכל אזור הדרום, פחות יותר מקו יפו ודרומה, אל רצועת עזה. אותה תקופה עדיין הנהירה של הפליטים נמשכה, זה בסוף הגיעו ל-200 אלף, אבל כבר אז 150 אלף, זה אומר שאם מקבלים את ההצעה, מקבלים 150 אלף ערבים, אז אולי לנו המספר הזה היום לא נראה מבהיל, אבל בואו נזכור שמספר כל היהודים אז היה 600 אלף, 600 אלף וקצת. זאת אומרת, הולכים לקבל רבע מהכמות הזאת של ערבים בהצעה הזאת, ובן גוריון אומר, אני מוכן לקבל את זה עם כל הערבים שלה. והוא ממשיך ואומר, אני חושש לדבר על זה, כי אולי כל העניין הוא עורבא פרח, ואינני בטוח כלל כי יציעו לנו את עזה, אולם אם יציעו לנו לקבל את עזה, עלינו לקבל אותה, על הערבים שבתוכה, בשתי ידיים. גולדה מאיר, אז שרת העבודה עדיין, גם היא אומרת, אם נעמוד בפני הצעה לקבל את עזה, ולדעתי הלוואי ונעמוד בפניה, עלינו לקבלה. והשר זלמן שזר, אז שר החינוך הראשון לימים נשיא מדינת ישראל השלישי, הוא אומר, הדברים המעשיים כבר נאמרו, אם לא נקבל פליטים אלה, נצטרך לקבל אחרים, לכן מוטב לקבל את ערביי עזה, ולומר שפתרנו על ידי כך שאלת הפליטים, אלה נימוקים כדי משקל, אולם יש נימוק נוסף. אם מציעים לנו על ידי קומבינציה מסוימת חלק של ארץ ישראל, מבלי שנצטרך להילחם עליו, אסור לנו לוותר על זה. שזר מאושיות מפאי, אומר בעצם, עזה היא חלק מארץ ישראל, ואם יש הצעה כזאת, אנחנו חייבים לקבל את ההצעה הזאת, כי אסור לוותר על חלק מישראל, נימוק אידיאולוגי מאוד מאוד מעניין. ובסופו של דבר, משה שרת מתחיל להתפתל, והוא כן תמך, לא תמך, אבל בן גוריון מעלה את זה, ושואל מי בעד זה שאם הדבר יהיה אפשרי, נקבל שטח זה על כל תושביו, והחלטת הממשלה, מחליטים, כי באם יוצא סיפוח חבל עזה למדינה על כל תושביה, תהיה תשובתנו חיובית. זאת אומרת, בן גוריון מוביל מהלך, שאם יש הצעה לקבל עזה את חבל עזה, שהיקף האוכלוסייה הזה 25% מהיהודים בארץ, מקבלים את זה כי זאת ארץ ישראל. בסופו של דבר ההצעה נפלה בגלל המצרים, אני לראות, הנציג המצרי לשיחות, עבדול מונעה מוסטפה, אומר לאליהו ססון, הנציג הישראלי, אומר לו, לא זו בלבד שמצרים לא תוותר על אזור עזה, אלא גם תעמוד בתוקף על כך שתקבל את הנגב הדרומי, לפי קו שימשך ממג'דל, אשקלון עד ים המלח, ובידת לוזן בסופו של דבר התפוצצה, ודבר לא יצא ממנה. אחרי מלחמת העצמאות, מתהווה המונח הזה שנקרא רצועת עזה, מתהווה קו הגבול, אבל אחרי המלחמה בשנתיים הראשונות, זה לא קו הגבול שאנחנו מכירים, כי כאשר מסתיימת מלחמת העצמאות, צהל יושב כאן, באזור הזה שמדרום לחאן יונס רפיח, באזור הכפרים אבסן, וחיזה, אותה חירבת חיזה, מי שזוכר את הספר השנוי במחלוקת המפורסם של סמי חיזר, חירבת חיזה, זו אותה חיזה שנמצאת במקום הזה, לימים היה פה אחרי הסכם אוסלו, ערפת בנה שם את שדה התעופה דעניה, בדיוק במקום הזה, אבל אז צהל יושב במקום הזה, בעצם קו הגבול נמשך כאן בקו ישר, מאזור כפר דרום לכיוון רפיח. המצרים יושבים כאן, יותר צפונה מהקו שאנחנו הכרנו, באזור שהיום נמצא שם היישוב נתיב העשרה, שם ישבו המצרים, הרבה יותר קרוב ליד מרדכי. ואחרי המלחמה, בכל הדיונים בין ישראל ומצרים, אנחנו דרשנו מהמצרים לסגת מהמקום הזה יותר דרומה. הסיבה הייתה מים. אנחנו ידענו, מה שהמצרים לא ידעו, שבמקום הזה נמצא אחד האקוויפרים המרכזיים של אזור חוף אשקלון, מאגר מים שהוא חלק מהאקוויפר החוף, אנחנו ידענו את זה כי בעבר היה שם מחנה צבאי בריטי בשם דיר סונד, שמהנדסים יהודיים תכננו אותו, אז הם ידעו את זה, ולכן אנחנו רצינו להשיג משם את המצרים כדי שאנחנו נשלוט על אקוויפר המים הזה. המצרים לא ידעו את הסיבה, אבל אמרו שאנחנו מאוד מתעקשים, אז אמרו שאם היהודים מתעקשים, אז כנראה שיש להם סיבה, אז גם הם מתעקשו.
והיה מסע ומתן מאוד ארוך, מאוד מייגע, מאוד מורט עצבים. אבל לנו היה אמצעי לחץ על המצרים. מצרים, צריך לזכור, יוצאת ממלחמת העצמאות עם טראומה לא פשוטה, שנקראת כיס פלוג'ה. חטיבה, דיוויזיה מצרית שלמה באזור פלוגות, אזור קריית גת של היום, מחותרת מכל הכיוונים, אין לה... אותו סיפור הארמיה השלישית של יום כיפור, אבל 25 שנה קודם, והמצרים, בסופו של דבר, בהסכם, אנחנו התרנו לכל הדיוויזיה הזאת לחזור למצרים, אבל היה גם כן דבר שיצר צם טראומה לא פשוטה, והחשש שלהם היה שאנחנו, אם נרצה באיזשהו שלב פתאום תתלקח מחדש המלחמה, אנחנו פשוט נחתוך מכאן, מאזור הזה שאנחנו יושבים לכיוון הים, ונחתר את הכוח המצרי ברצועת עזה. כל הכוח המצרי הזה יהיה מחותר. ולכן המטרה שלהם הייתה לדחוק אותנו מפה כמה שיותר דרומה, שיהיה לנו הרבה יותר קשה לבצע את הכיתור הזה. ורק שנתיים אחרי הקמת המדינה, בפברואר 1950, שנה ומשהו אחרי הסכמי הפסקת האש, הושגה הבנה שהמצרים נסוגים מאזור של נתיב העשרה של היום, ואנחנו נסוגים מאזור אבסן חיזה, וכך נוצרה אותה בטן, של כן, זה רואים את העיתון מ-1950, הסכם עם ישראל ומצרים וחלוקת שטח ההפקר, וכך בעצם נוצרה אותה בטן של אזור אבסן מדרום לחאן יונס רפיח, וכך נוצר הגבול הזה של רצועת עזה ב-1950, זה כבר לא רואים, זה בעצם 1950. הקו למשל, הקו הצפוני, הקו הזה מארז לבית לאיה, אפשר לראות שהוא קו כל כך מלאכותי, פשוט לקחו סרגל וסימנו אותו בקו ישר, בלי להתחשב בשום תוואי גיאוגרפי, או טופוגרפי, או מדיני, או ביטחוני. תראו את התמונה הזאת שפעם צילמתי אותה באחת הטיסות שלי לגוש קטיף, זה אותו קו גבול, אנחנו רואים את זה מהים לכיוון ארז, היישוב הזה פה זה אלי סיני שעוד היה קיים אז, ואפשר לראות איך הקו חוצה את צבעי הנוף מאותם צבעים מצד לצד בלי שום התחשבות בהם, פשוט קו מלאכותי של סרגל. אגב, מי שרוצה, התמונה הזאת גם נמצאת באלבום גוש קטיף שיצא בהוצאת מרכז מורשת גוש קטיף, ששם יש גם כן את תיאור איך נקבע הגבול. ההתייחסות הישראלית לרצועת עזה אפשר לראות גם באטלס הזה, באטלס בראבר מ-1963, 4 שנים לפני מלחמת ששת הימים, אפשר לראות שהיא מוגדרת שטח כבוש מצרי, ויהודה ושומרון מוגדרים שטח כבוש עבר ירדני. זאת אומרת, ישראל רואים, וגם אפשר לראות פה שבעצם צוירים פה גם שני הגבולות, גם הגבול הבינלאומי מרפיח לאילת, וגם הגבול בפועל שהיה באותה תקופה, אחרי מלחמת העצמאות, שקבע את רצועת עזה. במרץ 1955, סוף מרץ, ב-24 למרץ, הייתה פעולה מאוד קשה, פעולת טרור של הפדאיון שחדרו מרצועת עזה למושב פטיש בנגב, נהרגה שם צעירה שהייתה שם מעין מתנדבת שבאה לעזור למושבניקים, ועוד 18 פצועים, ובן גוריון באותה תקופה מכהן כ... שר הביטחון בממשלת משה שרת, הוא לא ראש הממשלה, זה היה בשנתיים שהוא לקח חופש מתפקיד ראש הממשלה וירד לשדה בוקר, אבל אחרי פרשת עסק הבי, שלא ניכנס לזה כרגע, פרשת לבון, הדיוח את מנחס לבון, ואז בן גוריון חוזר רק לתפקיד שר הביטחון, כשמשה שרת הוא ראש הממשלה. בעצם בן גוריון הוא תחת פיקודו תפקי משה שרת כראש הממשלה, ובעקבות הפעולה הזאת, בן גוריון מביא לממשלה הצעת החלטה לכבוש את רצועת עזה. הוא טוען, בוא נראה מהפרוטוקול של ישיבת הממשלה, אומר בן גוריון, אני מבין, אם מישהו אומר שאיננו צודקים בעניין זה, אני מבין שהוא איננו בעד פעולה זו, לי יש הכרה ברורה שהצדק פה איתנו ב-100%, אין חוזה חד צדדי, אם מצרים מפרה את חוזה שביטת הנשק, אין הוא קיים, הם יושבים ברצועת עזה בכוח חוזה שביטת הנשק, מצרים אין לה מה לעשות שם, היא הייתה פולשת, אבל... הסכמנו לחתום על חוזה שביטת הנשק, ושלוש המעצמות נתנו גרנטיות לגבולות הקיימים, גרנטיות זה ערבויות, אבל הגבול הזה בינינו ובין רצועת עזה קיים רק על יסוד חוזה שביטת הנשק. הוא מופר על ידי מצרים, הוא איננו קיים ואיננו מחייב אותנו, אין להם מה להיות שם, הם לא יהיו משרתים שלנו. והוא ממשיך ואומר, אם יוחלט על העניין הזה, העניין הזה זה כיבוש רצועת עזה. פה בשלילה העניין נגמר, ולדעתי אסור שמישהו החושב כמוני יביא את הדבר לאיזה מקום שהוא, שאלתי את אנשי המטה, המטה הכללי, המטכ"ל,
והזהרתי אותם שהשאלות שאני שואל והתשובות שהם נותנים אם נעמוד עם כל הערבים יתאחדו נגדנו, קיבלתי תשובה, בכל החזיתות נעמוד בהתגוננות, נשאלנו מספר אנשים, אם יוחלט פה בשלילה נגמר העניין, היה עניין הרבה יותר רציני והעניין נגמר, אם הדבר יתקבל בחיוב, הרי זה מחייב שורה של פעולות לפני זה, וזה מחייב גם דיבור אחר, אבל דיה לישועה בשעתה. אם נדע שיוחלט בחיוב, ישנה שורה של הצעות. למגינת ליבו של בן גוריון, הממשלה מחליטה בשלילה, דוחה את ההצעה שלו, יש לו עימות מאוד קשה עם משה שרת ועם שרים אחרים במפאי שיוצאים נגדו, אבל, ומשה שרת תוקף את בן גוריון, מה פתאום הוא בא עם הצעה כזאת, איפה הזהירות שהייתה תמיד קיימת אצלו כשהוא היה ראש ממשלה, עכשיו שהוא שר ביטחון ואני ראש ממשלה, אז פתאום הוא מאבד את כל הזהירות הזאת, אבל שרת מצליח תמרן את הממשלה, שמקבלת החלטה נגד הצעה של בן גוריון, ואז בן גוריון זונח את ההחלטה הזאת, נסוג ממנה, לא מדבר באותו שלב על כיבוש רצועת עזה, אלא בונה מהלכים פוליטיים שבסופו של דבר הוא מדיח את שרת מתפקיד ראש הממשלה, הוא חוזר גם לתפקיד ראש הממשלה ושר הביטחון, ומתחיל לגלגל את מה שלימים אנחנו נכיר כמבצע סיני. מבצע סיני, לא ניכנס כרגע לכל הרקע שלו, אבל מתחיל ב-29 באוקטובר 1956, יומיים אחר כך, מפקד חטיבה 11, חטיבת שריון 11, אלוף משנה דאז אהרון דורון, לימים אלוף, לימים קצין קבילות חיילים, מוציא דף קרבי לחיילים, שמחולק לחיילים, והוא מספר, הלילה יפרצו כוחותינו לרצועת עזה, ממשיך עזה, איבר חי מגופה של מדינת ישראל שנקרא ממנה. זאת התחושה, עכשיו הוא לא אומר את זה, היום היינו אומרים, מה זה, מוציא פה דף פוליטי, אז זה לא היה דף פוליטי, הוא בעצם מבטא את התחושה, את הקונסנזוס הלאומי שקיים באותה תקופה במדינת ישראל. אז היא איבר חי מגופה של מדינת ישראל שנקרא ממנה, ואנחנו עכשיו הולכים לחבר מחדש את האיבר החי הזה למדינת ישראל. למחרת הוא מוציא עוד דף קרבי, ואז הוא מספר, כמובן, לחומי החטיבה כבשו את עזה, בהמשך תהילה וכבוד לצבאינו המנצח, ומספר כוחותינו עולים על חאן יונס, דיר אל בלח וכפר דרום. כפר דרום, יישוב עברי שעמד בגבורה במלחמת השחרור, עם קומץ לוחמים מול התקפה המצריים, שבועות רבים, ולסוף נאלץ לנטוש את המקום. כפר דרום, שחרורך קרוב, מן קריאת קרב ללוחמים שלו, ממשיכים, והוא ממשיך, אחר כך עוד יומיים הוא מוציא עוד דף קרבי, והפעם הוא מספר גם אזור עזה, זה הכיס שהפולש המצרי אחז בו, ושימש כלוח קפיצה למסע הסמד נגדנו, בידינו. שוב אין המקור אזור אויב, רצועת עזה חלק ממדינת ישראל. ממשיך, אתה רואים אנו את עזה, חאן יונס ותושביהם חלק אורגני של המדינה, על שכמנו תוטל המשימה, לצרף את האזור, לארץ למען כלכלתה וביטחונה. זאת התחושה שקיימת, אנחנו בעצם החזרנו את רצועת עזה למדינת ישראל, ומיד אחרי זה אפשר לראות את הכותרות החגיגיות גם בעיתונים, עזה נכנעה, רצועת עזה סיני בידי צה"ל, העיתונים בישראל מסיימת את מבצע סיני, שהיא שולטת על כל חצי האי סיני ורצועת עזה, כמעט כל חצי האי סיני, אז לא הגיעו לתעלת סואץ, וההחלטה מכוונת גם בתיאום בין איתנו בין הצרפתים והבריטים. זמן קצר אחרי זה בן גוריון נכנע ומתחיל את הנסיגה מסיני, אבל ברור שגם אם נסוגים מסיני, לא נסוגים מרצועת עזה, ורצועת עזה נשארת חלק ממדינת ישראל, וגם שער המשך. זאת אומרת, אם נסוגים לרוב סיני, שער המשך, בגלל מצרי טיראן, אנחנו נמשיך לשלוט שם. ואחד הדברים, המהלכים, שנותן ביטוי לרצון הזה להמשיך לשלוט בחבל עזה לתמיד, הוא ההחלטה, אז אפשר לראות אגב גם בקצין חינוך ראשי, שהוא מוציא את הדף הסבר שלו, והוא כותב, זה מוציא לכל החיילים, סתכלו למטה, משחררי עזה, רפיח ואלריש, החזירו לישראל את אזור החוף הדרומי, מערבי, אשר הנחילו בשעתו לעמנו חשמונאים. אחד המהלכים שעושים באותה תקופה לחזק את האחיזה רצועת עזה, זה ההחלטה להקים יחזות נחל
ברפיח, במטרה להקים שם קיבוץ דתי בעתיד, אותה תפיסת התיישבות, שאומרת, אנחנו מקימים מאחזויות נחל, שאחר כך מאזרחים אותם ומפכות ליישובים. אפשר לראות את המסמך הזה, מדבר על ישיבת תאום שהתקיימה ב-26 בדצמבר 56. זה כמעט חודשיים אחרי שהתחיל מבצע סיני, צהל כבר נסוג מרוב חצי אי סיני, מוציא סגן אלוף אהרון חרסינה, ראש ענף התיישבות, אגב, הוא היה הרבה שנים ראש ענף התיישבות, גם מלחמת ששת הימים, הוא חתום על האדמות מצפון לחברון, שעליהם הוקמה לימים שכונה שנקראה על שמו גבעת חרסינה, רמת ממרי, זה לא, אם קוראים לזה בטעות גבעת חרסינה, זה לא נכון, זה גבעת חרסינה, על שמו של אהרון חרסינה, ובין היתר הוא מציין, מוציא מסמך על סיכום ישיבה על הקמת היאחזות ברפיח. הוא אומר ככה, רפיח, תקראו בסעיף 1, א', היאחזות תאויש על ידי אנשי כרם אבשלום שיועברו למקום זה, ב', כל הציוד באינוונטר החי יועבר מכרם אבשלום לרפיח, ג', ברפיח תוקם היאחזות במגמה לפיתוח יישוב קבע. זאת אומרת, לא מדובר פה רק על איזה בסיס צבאי זמני, הולכים להקים היאחזות שבעתיד תתאזרח ותהיה קיבוץ לקיבוץ הדתי, כרם אבשלום, זה מה שלימים הכרנו ככרם שלום, יושב שם גרעין של הצופים הדתיים, ומעבירים אותם להקים את היאחזות רפיח. בואו נראה את זה בהמשך המסמכים. מסמך נוסף, אף הוא מ-28 בדצמבר 1956, הנידון, שגם הוא חתום על ידי אהרון חרסינה, היאחזות נחל ברפיח, שימו לסעיף ראשון, הכוונה, יצירת עובדות של עיבוד שטחים חקלאיים באזור הרצועה, וקביעת עובדה של קיום יישוב חקלאי ברצועה. צריך לזכור, עד עדיין, התפיסה הזאת שאפשר להוריד יישובים לא קיימת, גם כמעלים היאחזות נחל, המחשבה היא, לטווח רחוק, עולים להקים שם יישוב קבוע, והתאריך הוא בשלישי בינואר 1957, זה היאחזות נחל על אדמות רפיח, תתמקם במחנה בית החולים, נמצא במרכז העיר, ואכן ככה הדבר מתבצע, ושוב עוד מסמך שהפעם חתום עליו סגן מפקד פיקוד הדרום, סגן אלוף משה גת, מדבר על הקמת היאחזות נחל ברפיח, כבר ב-31 בדצמבר 56, ושוב במגמה כללי, מגמת היאחזות ברפיח ליצור את העובדה שקיים יישוב יהודי ברצועה העוסק בחקלאות. אנחנו רואים מכל המסמכים האלה את האיתנות והחשיבה שהולכים להקים פה יישוב של קבע. מבינים את הגרעין, אמרתי מכרם שלום, גרעין של הצופים הדתיים, מרכז המשק הוא רובן רוזנבלט, שיהיה לימים ראש המועצה הראשון של חבל עזה, והוא סיפר, גם הוא כותב בסיפור, שבגלל שהוא קיבל את התפקיד הבכיר של מרכז המשק, אז הוא צריך להיות כאילו מעל החיילים, הוא מפקד שהם, הרי הם בסך הכל עם החיילים, זה אחזות נחל צבאית, אז הוא קיבל דרגת תרש, הם כולם יהיו תוראים, דרגה שהם כבר לא קיימת, והם בונים שם משק חקלאי, והם מתחילים לפתח שם את היישוב מתוך מגמה ברורה, שפה הולך להיות קיבוץ נוסף של הקיבוץ הדתי. בן גוריון עצמו אומר בדיון מפקדים בנוגע להתיישבות ברצועה, בשביעי בינואר 1957, הדלת בשבט, 4 ימים אחרי עליית היאחזות, אומר, כלום אין משימת פיתוח זו נכבדה ובעלת רלוונטיות גבוהה לטווח ארוך, מדינת ישראל אינה רוצה לחזור לחנק שלפני מבצע סיני, ולכן איננה מתכוונת לסגת מעזה והמיצרים. מיצרים זה מיצרי טיראן, כמו שראו אותו אגב בצילום. לא מצאתי תמונה של בן גוריון בעזה, אבל יש פה תמונה שלו בשער המשך. התוכנית אפילו הייתה הרבה יותר רחבה. תכננו כבר להקים עוד היאחזות נחל על חוף הים של רפיח. בעצם, באירוניה, הם רצו כבר אז להקים את גוש קטיף, כי גם היאחזות השנייה הייתה אמורה להיות עוד יישוב, עוד קיבוץ בתוך אותו מכלול קיבוצים, והנושא מגיע לישיבת המטכ"ל ב-10 בפברואר 1957. אנחנו כבר כמעט, כבר צה"ל נסוג מרוב חלקי סיני, וכבר מדברים אפילו על נסיגה משער המשך, גם שם הייתה היאחזות נחל, שבאותה תקופה כבר מתחילים לפרק אותה. אבל תשימו לב בדיון הזה, מה אומר הרמטכ"ל משה דיין. הוא אומר את זה שקיימת שאלה אחת, אומר ככה, ביחס לרצועה, תראו אם אפשר לראות את זה כאן, כן, לגשת כאילו הפתרון הפוליטי שלהם, שנקבע בחלטת הממשלה הוא סופי, לראות פעולות מסוימות ולבצע אותן מיד. ביחס לרצועה, ההחלטה הפוליטית היא פשוטה, שבמידה וצה"ל נוגע בעניין, היא חלק ממדינת ישראל, אומר את זה משה דיין כרמטכ"ל, זאת התפיסה, הוא גם כרמטכ"ל חלק ממדינת ישראל.
האחריות לביטחון הרצועה מבחינתנו היא כמו בכל שטח אחר. קיימת שאלה אחת והיא שאלת הגבול המדויק. אמרתי כבר, צהל נסוג מרוב סיני, השאלה היא איפה קוראים את הגבול עכשיו בין הרצועה לבין סיני. את ההישג הנוכחי שהשגנו אותו, והוא מעבר קו הגבול מערב מהגבול הבינלאומי, ייתכן שהסידור הזה יחזיק תקופה ארוכה. צהל, זאת אומרת, עדיין מחזיק מערבה לגבול, לקו של רפיח אילת, למרות שהוא כבר נסוג מרוב שטח הרצועה. וממשיך ואומר משה דיין. אבל בינתיים ישנה היאחזות, ואת היישובים עצמם צריכים להקים מזרחה מהקו הזה, כדי שהם יהיו בשטח שלנו, שטח שם רצועת עזה, זה לא מדינת ישראל. קרוב יותר או קרוב פחות. תוך השבועות הקרובים צריכים לעשות את סדורי הביטחון הדרושים שם, הפנימיים והחיצוניים. החיצוניים זה הגידור, הביצור וכו'. אלה הן נקודות, הוא מדבר ברבים כי מדובר על עוד אחזו נחל. אלה הן נקודות שתסגורנה עד הים ממש, ויצור גם להשלים את סלילת הדרך מניר יצחק עד הים. יש שם כביש שעובר מערב לגבול הבינלאומי, ואיני יודע איפה יהיה המקום המדויק שיגשו לחתוך אותו, אבל הטייתו תהיה עד שפת הים ממש, והוא ישמש כתריס בין הרצועה לשטח המוחזק על ידי האום. תבינו את, את הגבול, יש את רצועת עזה, אנחנו יושבים שם, הולכים להקים עוד היאחזות נחל, יהיה את הכביש אליה, יהיה את קו הגבול, שהוא זה כרגע עוד לא יודע... ביום א', זה שבוע אחרי אותו דיון, ביום א', ה-17 בפברואר, התקיים סיור למיקום נקודת היאחזות על חוף רפיח. זה היאחזות השנייה, היאחזות שאנחנו, שהוקמה, הייתה היאחזות הנחל בבית החולים שהיה בלב רפיח, ופה כבר על חוף הים, ונא לוודא השתתפות נציגי צבא, ופיקוד מרכז יוודא השתתפות מושל רפיח, מברק צבאי, אבל ב-17 באוקטובר כבר לא היה שום סיכום כזה, סיור כזה, כי זה בדיוק היה תאריך שבן גוריון, בסופו של דבר נכנע, לא יודע אם להגיד נכנע, אבל הוא לא עמד בלחץ, הלחץ היה נוראי, גם מארצות הברית, גם מברית המועצות, והוא מסכים בסופו של דבר לסגת גם מרצועת עזה, ולחזור לקו שביתת הנשק מ-1949-50. דיין עצמו מעיד בספרו אבני דרך שהוא ישב עם הגנרל ברנס, שהיה ראש מטה משקיפי האום, נציג האום, וניסה לשכנע אותו שלא לסגת מהרצועה, ולא הצליח, ואז הוא אומר לו, תגיד לי, אם היה איזה יהודי שגר בעזה, מה, נגרש אותו? אז הוא אמר לו, אם זה יהודי שגר שם, גר שנים רבות, לא, אבל אם זה רק עכשיו העברתם אותו, כן. כי דיין אומר לו, הקמנו כבר יישוב, אנחנו לא נפרק יישוב, זה לא עזר, ובניגוד לעמדתו של דיין, בן גוריון מורה על הנסיגה, ובסופו של דבר, נקבע שהמצרים לא יחזרו לעזה, זה מה שבן גוריון האמין, שאם הוא ייסוג, אז האום יושב שם, המצרים לא יחזרו, ואז פינו את רצועת עזה, זה היה בסוף, תחילת מרץ, בשביל במרץ 1957, רצועת עזה בסופו של דבר פונתה, חזרו אל הקו הירוק, ואנחנו יודעים שגם אחר כך המצרים כן חזרו, והתגלגלו המהלכים, ש-11 שנה אחר כך הובילו למלחמת ששת הימים. תודה על ההקשבה, אני רק רוצה לפני כן להגיד, חלק גדול ממה שסיפרתי עכשיו, נמצא בחוברת שיצא בהוצאת מרכז מורשת גוש קטיף, חוברת מהמחקר שעשיתי, אני כתבתי בליווי של פרופסור מרים ביליג, על מדיניות ממשלות ישראל כלפי ההתיישבות היהודית בחבל עזה, שסוקרת התחושות, גם מה שדיברנו בהרצאה הקודמת, המהלכים, המדיניות שהייתה של ממשלות ישראל לכל אורך הדרך לגבי רצועת עזה. עוד ספר שנמצא גם הוא במרכז גוש קטיף, זה אלבום גוש קטיף, פה אפשר לקרוא ממש על כל ההיסטוריה של חבל עזה, יצא גם הוא במרכז מורשת גוש קטיף, אלבום עם תמונות, הוא אלבום, אז יש בו גם הרבה מאוד תמונות, וכמובן הספר שיצא ממש לאחרונה, בהוצאת ראשית ירושלים, גם בעזרת מרכז גוש קטיף, קהילה יהודית בעזה סוקר את ההיסטוריה היהודית של חבל עזה, מתקופת החשמונאים, ודיברנו על זה באחת ההרצאות, ועד, ממש עד אחרי ההתנתקות, גם זה במלל וטקסט ובמסמכים ובתמונות, ספר צבעוני, פורמט צבעוני, ו...
אפשר להשיג אותו במדרשת ראשית ירושלים, אז תודה על ההשתתפות ותודה על ההקשבה.